היי, בהטבה הזו החלטתי להעניק לכם 8 ספרים, כשאתם בעצם מקבלים 6 ספרים שעוסקים בחופש כלכלי, שהספר הראשון זה 24-8, אחר כך איך מכרתי מיליון ספרים לטייל בעולם ולהרוויח כסף, מה לעשות עם הכסף, עסק של מיליון שקל בשנה ותודעת שפע. כל הספרים האלה הם ספרים שכתבתי אותם ממש מהניסיון האישי שלי, הם ספרים מאוד מאוד פרקטיים ומאוד מאוד מעניינים לכל מי שרוצה חופש כלכלי, אני חושב שהם ספרי חובה בתחום הזה, ואני מזמין אתכם ליהנות משני ספרים בונוס, שהראשון בהם זה חיפוש מחפש משמעות, זה הספר הראשון שכתבתי בשנת 2000, מאז כבר עברו 20 שנה, והספר הזה עדיין מצית בי את הניצוץ הזה של ללכת אחרי הלב ולהגשים חלומות, וספר נוסף, זה אחד הספרים הראשונים שלי גם, זה הספר להציל לשיחה שמדבר על הנושא הזה של להתמודד עם הפחדים שלנו ולהגשים את החלומות דווקא למרות שאנחנו מפחדים או דווקא בזמן הפחד, להתעמת עם הפחד, להתעלות מעליו וככה לצלוח את המשימה. אז אם מעניין אתכם חופש כלכלי, באמת חבילה שלמה של ספרים מלאים בתוכן, מלאים בערך, ספרים רבי מחר עולמיים שלי, בסך הכל ב-99 שקלים במקום 312 שקלים, אתם יותר ממוזמנים לקחת חלק, וכמובן אני מזכיר לכם שכל רכישה של הספרים האלו, ובכלל כל רכישה בקמפיין הגדול שלנו, שאותו אנחנו מקיימים ממש לזמן מוגבל, מייצרת מצב שאני יכול בזכות הגיוס שלכם, גם לתרום ערכות משחק לעמותות שמקדמות יזמים צעירים. אז המון המון תודה שאתם תומכים בפרויקט, ואני מאוד מקווה שתיקחו חלק. להתראות.